במידה ונרצה להכניס לתוך מוצא תוצאה לוגית של שער, נוכל לעשות את זה בצורה הבאה. נגיע לפורט ונגדיר משתנה חדש, A5, מסוג B, ונכניס ל-A1, A and A5. A ו-A5 הם רגלי הכניסה של שער AND שנכנסים ל-A1. כמובן, נוכל להשתמש גם בשער OR. במידה ואני ארצה לשרשר שני שערים או יותר, אני אהיה חייב להשתמש בסיגנל פנימי שיבטא לי את התוצאה של השער הראשון. הסיגנל, אנחנו מגדירים אותו פה לפני הבגין, סיגנל S1 לדוגמה, מסוג ביט. אז לסיגנל הזה נכניס A and A5. עכשיו כשנרצה להשתמש ב-S1 כרגל כניסה לשער השני, נוכל לעשות את זה בצורה הבאה, S1 או A5. A1 מקבל את השער OR, שהרגלי הכניסה שלו זה S1 ו-A5. במידה ואני ארצה ליצור תנאי להשמה, אני אעשה את זה בצורה הבאה. A1 נכנס לו, A5, when A שווה ל-1. אני מכניס ל-A1 את הביטוי שנמצא ב-A5, אך ורק כאשר A יהיה שווה ל-1. כמובן, אני יכול גם ליצור תנאי לוגי. A1 נכנס לו 1 לדוגמה, when A שווה ל-A5. כאשר יש לי שימוש חוזר באותו משתנה על תנאים שונים, אני יכול להשתמש בצורה הבאה. with A5 select ל-A1 נכנס 1 when 0 פסיק 0 when 1. ל-A1 נכנס 1 כאשר המשתנה שבחרתי פה, A5, הוא יהיה שווה ל-0. וכן, פה ייכנס לו 0 כאשר A5 יהיה שווה ל-1. בתצורה של Select אני חייב לחסות את כל האפשרויות שיכולות להיות בתוך המשתנה שלי. לדוגמה, אם היינו משתמשים פה במשתנה B, שהוא STD Logic, היינו חייבים לחסות גם את האפשרויות של הקרבה, Don't care ו-Unrecognized. לכן, בצורה הבאה, נוכל לחסות את כל האפשרויות בלי לפרט את כולם. לדוגמה, ל-1 ייכנס 0, when others. כרגע כיסיתי את כל שאר האפשרויות, others, שנמצאות בתוך B. במידה ואני ארצה ליצור השיות במערכת, אני יכול לעשות את זה בצורה הבאה. ל-A1 נכנס 1, after 10 nanosecond, when B יהיה שווה ל-0. כמו כן, נוכל גם פה, A1 ייכנס לו 1, after 20 nanosecond, כאשר A שווה ל-A5. במידה ויש לי שימוש חוזר באותו ביטוי, לדוגמה, גם פה יש לי after 10 nanosecond וגם פה, כדי שאני לא אפרט את זה כל פעם מחדש, אני אגיע לפה, ליד הסיגנל, ואני אגדיר constant, נקרא לו delay, מסוג זמן, והוא יהיה שווה ל-10 nanosecond, וכרגע אני אוכל להשתמש בו כביטוי פה. ב-VHDL יש דבר שנקרא תהליך. כותבים אותו ככה, process, begin, בסוף הפרוסס נכתוב end process. כל הפעולות שנמצאות בתוך הפרוסס מתבצעות באפס זמן.
כל ההשמות מתבצעות באפס זמן. A1, לדוגמה, נכניס לו 1 לוגי, ו-B1, שהוא מסוג STD Logic, לדוגמה, נכניס לו Don't Care. A1 ו-B1 יקבלו את ההשמות שלהם באותו זמן באפס זמן. אלא אם כן יש לנו תנאים מגבילים, שבהתקיים התנאים, ההשמות מתרחשות. כאשר אני אכתוב wait for 10 nanosecond, לאחר שהתנאי שיעבור באמת 10 nanosecond בזמן, A1 יהיה לו השמה של 1. B1 יצטרך לחכות לסוף הפרוסס, כי אין לו שום תנאי שנותן לו השמה. B1, אם אני אכתוב עכשיו wait until A5 שווה ל-1, אז B1 יקבל את ההשמה שלו לא בסוף הפרוסס, אלא לאחר שהתנאי הזה יתקיים, ש-A5 יהיה שווה ל-1. אם לדוגמה, אני רוצה עכשיו להכניס A1 0, אני אכתוב wait on, לדוגמה A, אז A1 יקבל 0, אך ורק כאשר יהיה איזשהו שינוי במשתנה A, בכניסה A. כאשר אני ארצה לעורר תהליך בתנאי שנעשה שינוי באות מסוים, אני יכול להכניס אותו פה, process A לדוגמה. זאת אומרת, התהליך שלי מתעורר רק כאשר יהיה שינוי ב-A. כאשר יש לי פה משתנה רגיש, שאם יש בו שינוי התהליך הזה מתחיל לפעול, אני לא יכול להשתמש ב-wait. כל שינוי ב-A יעורר מחדש את התהליך, בין אם זה הוא יהיה 0, בין אם הוא יעבור ל-1, במעבר בין 1 ל-0 ובמעבר מ-0 ל-1. במידה ואני ארצה להשתמש במשתנה שישתנה לי תוך כדי התהליך, ללא קשר לזמן או לתנאים, אני יכול לעשות את זה בצורה הבאה. אני אכתוב variable, נקרא לו y, שיהיה מסוג STD Logic Vector, ניתן לו להיות באורך של 3, ונשווה אותו ל-1,0,1. כאשר אני ארצה לשנות את המשתנה הזה תוך כדי התהליך, בלי קשר ל-wait או לתנאים מגבילים, הוא ישתנה לי, והוא לא יחכה לסוף הפרוסס. y נכנס לו 0,0,0. התהליך יתחיל, את ההשמה של A1 היא לא תקרה בתהליך, אבל y יקבל את התהליך. variable אנחנו מכניסים לו בצורה כזאת, של נקודתיים שווה. כאשר אני ארצה ליצור תנאים נוספים בפרוסס, אני יכול לעשות את זה על ידי if ו-then. אני לא יכול לעשות את זה על ידי when, כמו שהיה לנו בשורה הזאת, ואני לא יכול להשתמש בסלקט כמו בשורה הזאת. לכן, אני יכול לעשות if a5 שווה לדוגמה ל-1, then נוכל להגדיר לדוגמה ש-y ייכנס לו 1, 1, 1. וכן a1 ייכנס לו 1 לוג. מה שקורה פה, שרק אם התנאי מתקיים ש-a5 שווה ל-1 לוגי, אז then ה-variable שלי בתהליך אוטומטית באותו רגע יקבל 1, 1, 1, ו-a1 יקבל את 1, אבל מתי הוא יקבל אותו? רק בסוף התהליך. בסוף של תנאי if, נצטרך לכתוב and if. במידה ונרצה להוסיף תנאים נוספים, נוכל לעשות את זה בצורה הבאה, else if a5 שווה ל-0, then a1 מקבל
0. גם ההשמה של A1 פה תתרחש רק בסוף התהליך. אלא אם כן, אני יכול לכתוב תנאי מקביל, wait for 10 ננוסקנד, וכאשר זה יתקיים, A1 יקבל 0. אבל את ה-wait אני לא יכול לרשום כאשר יש לי רשימה רגישה. כמובן אני יכול גם לעשות תנאי שהוא ברירת מחדל, else, אם התנאי הראשון והתנאי השני לא יתקיימו, הדבר הבא יקרה, ש-A1 לדוגמה ייכנס לו 1. במידה ואני ארצה להשתמש בתנאי חוזר כמו selected בתוך process, אז בגלל שאי אפשר להשתמש ב-selected בתוך process, אני אשתמש בביטוי case. case A5 is when 0 B1 יקבל דוגמה 0. when נקודה פסיק when 1 B1 יקבל U unrecognized. כמובן גם בקייס צריך לכתוב and case. ונסביר. case A5 במידה ו-A5 is when הוא 0, מה שקורה זה ש-B1 יקבל 0. שימו לב שפה בקייס, בשונה מ-selected וב-CSA רגיל, ה-when שלי כתוב בהתחלה ולא בסוף. ה-when שלי כתוב לפני ההשמה ולא אחרי ההשמה. פה ה-when הוא לפני ההשמה, ופה ב-select ההשמה מתרחשת ואז כותבים את ה-when. כאשר נרצה ליצור מערכת סינכרונית שפועלת בעליית שעון, נוכל לעשות את זה בצורה הבאה. נעלה לפורט ונגדיר כניסה שהיא תהיה השעון שלנו. clock in מסוג STD logic. נרד חזרה למטה וניצור process שיפעל כשיש שינוי בשעון, begin and process בסוף. if rising edge clock, then A1 מקבל 1 לוגי. and if התהליך שלי פועל רק כאשר יש שינוי בקלוק מ-1 ל-0 או 0 ל-1, וההשמה שלי מתבצעת רק כאשר יש לי rising edge, שינוי מ-0 ל-1 בקלוק.